אוקיי, אז אני רוצה לדבר איתכם היום על תוכנית לידה, ובכלל על השקפת העולם שלנו ברמב״ם. אנחנו נדבר על נושאים שחשוב לדון עליהם ונפרט כל נושא ונושא. אוקיי, אז קודם כל על השקפת העולם שלנו. אנחנו מאמינים שליולדת זכות לבחור את הלידה שלה ואיך תראה הלידה שלה. הלידה היא בעיקר שלכם, ואנחנו כצוות רוצים ללוות אתכם ביום הזה שהוא הכי חשוב לכם, ולהציע לכם את אפשרויות הבחירה. באמת, איתך בדרך שלך זה לא רק סיסמה, זה באמת איזושהי אמונה שלנו, ואנחנו באמת רוצים להדגיש שזה הדבר הכי חשוב לנו. לאורך כל הדרך, העיקרון שמנחה אותנו זה שמירה על בטיחות האם והילוד. אנחנו נענה לכל הרצונות שלכם, לכל הבקשות שלכם, העדפות שלכם, כל עוד הדבר ניתן ואפשרי, ואנחנו באמת רוצים את הטוב ביותר עבורכם ועבור התינוק שלכם. תוכנית לידה מדברת בעיקר על תכנון מוקדם של הלידה, של איך תראה הלידה, והתכנון מבוסס על השקפת עולם של בני הזוג, האמונות שלהם ומידע ממקורות שונים. והיום המידע הוא מאוד זמין, כמו שאתם רואים, אינטרנט, כנסים, חברים, משפחה. אתם תקבלו מידע מכל הסובבים אתכם. והמידע הזה איתו אתם תבואו, וחשוב לנו מאוד מאוד להדגיש שבכל זמן נתון ניתן לשנות את ההחלטות, גם אם באתם ממשהו מאוד מאוד, שהייתם מאוד מאוד בטוחים בו, ואתם יכולים לשנות בכל זמן את ההחלטות שלכם, ותוך כדי השינוי הזה אתם תקבלו תמיכה מאיתנו בכל שלב ועזרה. אנחנו באמת קשובים. זאת היא תוכנית הלידה שלנו, ככה באמת היא נראית. אנחנו הכנו מראש תוכנית לידה עבורכם, והתוכנית הזו נמצאת אצלנו באתר של רמב״ם. אתם יכולים להיכנס לאתר ולראות אותה. אני מאוד ממליצה לכם להיכנס לאתר שלנו, הוא מאוד מאוד יפה ומאוד ידידותי. ניתן שם לקבל חומר רב על הלידה ועל הריון, יש שם מילון מושגים, יש שם סיור וירטואלי. אני אראה לכם איך זה נראה, ככה הוא נראה. ופשוט תיכנסו ותראו את התוכנית, אפשר להדפיס פה. עכשיו אני אפרט על נושאים שעליהם כתוב בתוכנית לידה, ונעבור נושא נושא. אז הנושא הראשון זה ליווי. ליווי בלידה. אנחנו מאמינים שדמות תומכת בלידה זה דבר מאוד מאוד חשוב ליולדת. ואנחנו מאוד ממליצים שהיולדת תבחר את המלווים שלה לפני, עוד במהלך ההיריון ולא ברגע האחרון, שהיא תחשוב באמת מי יכול לעזור לה, מי באמת יכול להיות שם בשבילה ולסייע לה. ואנחנו מאוד מאמינים בחשיבות של זה. אצלנו ברמב״ם אנחנו מאפשרים שני מלווים. לא משנה לנו את מי תבחרי. זה יכול להיות בן זוג, זה יכול להיות חברה טובה, יכול להיות אמא. כל מי שתבחרי, אנחנו איתך מה שתרצי. נושא אחר זה אווירה. אווירה בחדר לידה. החדרי לידה שלנו הם מאוד מאוד נעימים. הם באמת מאוד יפים. יש בהם את כל מה שאתם צריכים ללידה, מיטות לידה חדישות שמותאמות לתנוחות שונות, פינת טיפול בילוד, אין צורך לצאת מהחדר, הכל יש לנו בתוך החדר, משקל לילוד, קורסה נוחה, טלוויזיה, רדיו דיסק. בנוסף, אם אתם צריכים להוסיף על זה, אפשר באמת כל מה שיסייע לכם להנעים את האווירה, שמנים, מוזיקה, דיסקים, אתם יכולים להביא מהבית את כל, באמת כל מה שנראה לכם משמעותי. הדבר היחידי שבאמת לא ניתן בחדר זה להדליק אש, וזה מטעמי בטיחות.
עירוי. רצינו רק להגיד שעירוי באמת זה לא פעולה שנעשית באופן שגרתי היום. באמת רק אם יש צורך אנחנו נרכיב עירוי. והכל יהיה תוך כדי שיתוף שלכם, ונסביר לכם למה, ונקבל את ההסכמה שלכם. אותו דבר לגבי המוניטור. מוניטור, אנחנו משתדלים לבצע לסירוגין, לא באופן רציף. ובנוסף, יש לנו גם מוניטור אלחוטי, שתוכלי להסתובב איתו ולצאת מהחדר, ולא להיות חייבת להישאר באותו מקום. אפשר גם לעשות מוניטור לא רק במיטה, ניתן לעשות מוניטור על כדור או על קורסה, או באמת איך שנוח לכם. אם יהיה צורך ולא נוכל לנתק ממוניטור, אנחנו גם את זה נסביר, ויהיו סיבות רפואיות לפעמים שאי אפשר לנתק ממוניטור, אז באמת אנחנו נסביר ונגיד למה זה חשוב. חוקן. אנחנו מאוד ממליצים לעשות חוקן, לבצע חוקן. אנחנו חושבים שזה מאפשר סביבה היגיינית ללידה של התינוק. אבל עוד פעם, ההחלטה היא באמת בשיתוף איתכם. אין שום חובה, אתם צריכות להסכים, וברגע שתסכימו, רק אז נעשה את זה. ופה הגענו לנושא שאני חושבת שמאוד מאוד מעסיק יולדות בלידה. וזה הנושא של חיתוך החיץ, ואני רוצה פה קצת להפחית חרדה, באמת. כי באמת היום חיתוכי חיץ לא מבוצעים באופן שגרתי, וגם לא בלידה ראשונה. מה שפעם באמת היה יותר, אסור הרבה יותר, היום אנחנו ממש לא עושים את זה באופן שגרתי. יש ירידה מאוד משמעותית במספרים של חיתוך חיץ. בשנים האחרונות, וזאת אחרי כל מיני מחקרים ועבודות שעשינו. והשיקול לעשות חיתוך כן או לא, יהיה באמת ברגע האחרון, ובאמת רק לפי שיקול מקצועי, רק אם חייבים. עיסוי פרינאום. בטוח שמעתם על זה היום. אנחנו ממליצים לעשות עיסוי פרינאום משבוע 35. אנחנו חושבים שזה מאוד מאוד עוזר לרקמה ומאוד עוזר למניעת קרעים וחתכים. אבל גם אם לא עשיתם עיסוי, אין עם זה שום בעיה, לא צריך להיכנס ללחץ. אנחנו בכל מקרה בלידה עושים עיסוי, משתמשים בשמנים. אז גם אם לא עשיתם, אנחנו, בכל חדר יש שמן, ואנחנו תמיד נעשה עיסוי, והיום באמת אנחנו נמנעים מחתכים ומקרים. אופן הלידה. ככה נראה החדר שלנו, הג'קוזי שנמצא בתוך החדר ללידה טבעית. וחשוב לנו מאוד להדגיש שבכל חדר אפשר לבצע לידה טבעית. יש היום, המון נשים היום רוצות ללדת בלידה טבעית, יש טרנד כזה. ובאמת לא צריך שום חדר מיוחד בשביל ללדת בלידה טבעית. אפשר בכל מקום לענות לבקשות שלכם. אנחנו רוצים באמת שתגידו לנו איך אתם רוצות, באיזה תנוחה אתם רוצות ללדת. ואנחנו נשמח באמת להעניק לכם את החוויית לידה בדרך שלכם. עכשיו, הג'קוזי חשוב לציין ש... יש מקרים שבהם אנחנו לא נוכל להיכנס לג'קוזי, למשל אם יש ירידת מים, יש מצבים שלא נוכל להשתמש בו. אבל גם זה אנחנו נסביר כשנגיע. עוד נושא מאוד מאוד משמעותי בלידה הוא הכאב. ובאמת סף כאב הוא מאוד מאוד שונה מאישה לאישה. ואנחנו חושבים שחשוב מאוד להישמע לתחושות ולרגשות שלכם. ובאמת להחליט, באמת לא להיות מקובעים, ואם באמת יש צורך, יש לנו באמת המון אמצעים היום לעזור. אז האמצעים הם, יש מורכבים משתי קבוצות. יש אמצעים תרופתיים, שאנחנו נדבר עליהם עכשיו. ויש אמצעים שהם לא תרופתיים, אמצעי נוחות נקראים. אז האמצעים התרופתיים, אי אפשר שלא להתחיל באפידורל, מכיוון שבאמת היום
60-70% מהיולדות היום משתמשות בלידה בפידורל, הן בוחרות באמצעי הזה. ואצלנו ברמב"ם יש היום משאבות חדשות בכל חדר לפידורל, שבאמת ייתנו לכם מענה רציף לכאב עד הלידה. ובנוסף, אתם תוכלו לבחור להוסיף בעצמכם לשלוט על על הכאב ולהוסיף בכל שלב של הלידה, להוסיף חומר לאפידורל. היום בכל שלב ניתן לקבל אפידורל. פעם הייתה גישה שהיה אפשר לתת אפידורל רק בשלבים מסוימים. היום בכל שלב אפשר לקבל אפידורל, גם בשלבים מוקדמים, גם בשלבים מאוחרים של הלידה. גם זאת אחרי מחקרים שנעשו, מחקרים מאוד גדולים. וראו שניתן לתת את זה באמת בלי הגבלה של מוקדם או מאוחר. בנוסף, בכל חדר אצלנו יש גז צחוק, בכל חדר. והאופציה השלישית שאפשר לקבל זה טשטוש, זריקת טשטוש. דרכים אחרות להתמודד עם כאבים. יש לנו דרך של עיסוי, שמנים, קריות, חימום. שימוש במים, אנחנו מאוד מאוד ממליצים על שימוש במים, אפשר לעזר במים במקלחת או באמבטיה, אפשר להסתובב, להיות בתנועתיות, זה מאוד מאוד עוזר. יש לנו כדורים, כדור פיזיו, וכל מה שתרצי להביא מהבית גם, שיעזור לך להתמודד עם הכאב, אנחנו מאוד נשמח. עכשיו, מאוד חשוב לציין, יש נשים שהיום לא מעוניינות במשככי כאבים, ויש נשים אפילו שמבקשות שלא נציע להם נגד כאבים. אם יש מישהי שבאמת זה ממש, היא חושבת שזה יפריע לה או שזה יהיה לה קשה שנציע לה, אז באמת אפילו לידע אותנו אם אתם לא רוצות שנציע לכם נגד כאבים, יש גם כאלה מקרים. אז פשוט להגיד לנו ואנחנו אפילו, אנחנו פשוט נכנסים וכשאנחנו רואים אישה סובלת אנחנו נוטים להציע, ולפעמים נשים לא רוצות שיציעו להם, אז גם את זה אפשר להגיד לנו. אוקיי, התינוק בשעה טובה נולד. ואז באמת אנחנו מחכים עד שתי דקות, משהים את הניתוק של חבל הטבור, אנחנו לא מנתקים במהירות. ואנחנו תמיד נותנים אפשרות לבן הזוג או למלווה או לכל מי שהוא משמעותי לך, לבצע את החיתוך של חבל הטבור. הנקה. על הנקה אנחנו נדבר בהמשך, אירה תדבר בהרחבה על הנקה, אבל בכל מקרה בחדר לידה אנחנו ממליצים מאוד על הנקה סמוך ללידה, כבר סמוך ללידה, וכל הצוות שלנו, צוות המיילדות הוא מאוד מיומן בהנקה, ואנחנו נסייע לך בהנקה כבר סמוך ללידה. אבל על זה נדון בהרחבה וגם על הטיפול בתינוק. הטיפול בתינוק הוא כולל כמה דברים. בתוכנית לידה יש כמה נושאים. את תוכלי לבחור לגבי הזנת התינוק, מה תחליטי, הנקה או תמל, שזה תרכובות מלאכותיות. את תוכלי לבחור לגבי תהליך הקבלה במחלקת ילודים. אם יש לכם העדפות, אתם תקבלו איזשהו הדרכה לגבי מה נעשה בתהליך הקבלה במחלקת תינוקות, ולפי זה אתם יכולים להחליט אם יש דברים שמאוד חשובים לכם או אתם לא רוצים שיעשו, אז פשוט תיידעו אותנו ואנחנו נעביר את המידע הזה הלאה. אוקיי, וגם לגבי ביות, אצלנו ברמב"ם ניתן לבחור בין ביות מלא לביות חלקי, וחשוב מאוד לדעת שגם אם החלטת ביות מלא או לחליפין ביות חלקי, אין שום בעיה במהלך הימים הקרובים לשנות את ההחלטה. אנחנו עוד פעם מדגישים את העניין התקשורת. גם אם לא הספקתם להכין תוכנית לידה, אז לא קרה שום דבר. אפשר לעשות תיאום ציפיות, כשנכנסים לחדר לידה אפשר להגיד פשוט מה רוצים, פשוט לדבר. להגיד לנו מה אתם מעדיפים, אם יש לכם מעדפות, אם יש לכם איזשהם דברים שמאוד מאוד חשובים לכם, זה לא חייב להיות כתוב, פשוט תדברו איתנו וזה יהיה בדיוק אותו דבר כמו תוכנית לידה. אנחנו באמת הולכים לעבור חוויה משותפת ומשמעותית לכם,
ובאמת חשוב לנו שזה יהיה כמו שאתם רוצים, ואנחנו באמת בשבילכם בדרך שלכם. זהו פחות או יותר.